שם של ההרצאה יש לכם שם על הלוח. עכשיו תראו, בגדול זה משהו שהוא תוזמן להיות כמעט שעה ויש לנו 40 דקות. בנוסף גם ראיתי שהפוקוס שלנו הוא תת-אופטימלי, אוקיי? אז סליידים שלי הם בדרך כלל באים ללמד ולא רק למכור לכם, ולכן יש שם לא מעט טקסט. את הטקסט הזה אתם כנראה לא תראו, אז אני אספר לכם מה אתם אמורים לראות, ובכל מקרה פשוט תפנו אלינו דרך פידבק פורם או כל מיני דרכים אחרות, פשוט תקבלו את הדבר הזה אחרי זה למייל שלכם אם תרצו, אוקיי? כי יש שם הרבה מאוד דברים שאני כותב על מנת לספר סיפור. מבחינת הפלואו, לא, היום אני הולך לעשות משהו חריג, אוקיי? 6 שנים שלי בסיסטמטיק, זאת פעם ראשונה שאני לא הולך לפתוח מטלאב. מאוד חריג בשבילי. בדרך כלל אני רץ בעיקר על דמוים ולא על פאורפוינטים. טוב, חלק ראשון זה ה-background. זאת אומרת, אני הולך להראות לכם איזשהו מחקר שסוג של מראה לכם למה אני בכלל עומד פה ומספר לכם את מה שאני הולך לספר לכם. איזה business justification, איזה הצדקה עסקית יש להשקיע מאמץ בפירוט לרמת חומרה, אוקיי? חלק שני, אני אדבר לכם קצת על מה עושים היום, אוקיי? מה עשו בשנות ה-90 בערך כשאני התחלתי את הקריירה שלי, ומה אנחנו רוצים שיקרה בעתיד ובחלק מהחברות. זאת אומרת, יש פה חלק מהאנשים שאני מזהה שאצלהם זה כבר נעשה, בחלק מהמקרים זה גם בהצלחה רבה, אוקיי? וחלק אחרון, אני אספר לכם קצת משהו שהוא אולי טיפה שונה. זה גם מאותו סיפור של איך אני בעצם בונה משהו שהוא חומרתי, אבל איזשהו חידוש שהוא בערך בין שנה, ולכן בעצם הרוב לא מכירים אותו. איך אני בעצם עושה איזשהו flow שהוא integrated flow, שהוא מאחד תוכנה וחומרה באותו מודל, וכרגע הוא מתרגט רק צ'יפים של זיילינקס בשם זינק, את המשפחה הזאת, מסיבות, כל מיני סיבות היסטוריות, אוקיי? אני מתאר לעצמי שמאוד בקרוב אנחנו נתחיל לתרגט צ'יפים נוספים, אבל כרגע זה לזינק. אז מה שאני יכול להגיד עכשיו בחלק של המבוא מבוסס איזשהו מחקר שנעשה על ידי חברת ווילסון ריסרצ' ב-2011. אגב, המחקר הזה במקור, הספונסר שיפ עליו היה בעצם בעיקרו של מנטור גרפיקס, אבל המחקר היה דאבל בליינד, זאת אומרת בשום מקום זה לא אמור היה להשפיע על מי שבעצם עומד במחקר הזה לטובת התשובות שלו, אוקיי? והמחקר הזה, הדבר הראשון שהוא הראה, לחלק מכם זה אולי ראה סביר, אבל כשאתה נמצא בתוך חברת סטארט-אפ או מה שלא יהיה, זה פתאום נהיה לא סביר, אוקיי? שככה, לא יודע אם אתם רואים את זה, לא אתם לא, אבל זה הגרף של בעצם סקיידולינג של פרויקטים, פרויקטי חומרה. זאת אומרת, כמה מהם באחוזים מסתיימים לפני הזמן, כמה מסתיימים בזמן, כמה מהם מסתיימים באיחור של 10%, 20%, 30%, and so on and so forth. עכשיו, על פניו, כשמסתכלים על הגרף הזה למעלה, אילו הפוקוס שלנו היה טוב, הייתם רואים בעצם שנראה כאילו שהמקסימום נמצא באזור של און זמן או 10% אחרי, שזה כאילו לא נורא, אלא מה, דברים כאלה נמדדים יותר במשהו שהוא בעצם סכום של כל הפרויקטים של מאחרים, אוקיי? ואם אני עושה סכום של כל הפרויקטים של מאחרים, מה שאנחנו רואים ש-65% מפרויקטי חומרה מסתיימים 10% אחרי הזמן ויותר, אוקיי? שזה פתאום הופך להיות משהו שהוא משמעותי. עכשיו איזשהו סיפור, ככה, רקע איך אני הכרתי את זה מקרוב, אוקיי? אני התחלתי את הקריירה המקצועית שלי כבר לא בתור סטודנט, בחברה קטנה בשם גלילאו, זה אי שם באזור 2000 בערך, אוקיי? שלימים גלילאו נקנתה על ידי חברת מרוול. עכשיו, מרוול אוהבת לקנות חברות, כשהיא קונה חברות, לעיתים קרובות היא מקצצת 10% מכוח אדם. זה הנורמל אצלם, אוקיי? המחלקה שלנו באותה עת עבדה מאוד קשה בשביל לסיים איזשהו פרויקט מאוד גדול, זה אמור להיות פרויקט דגל, אוקיי? כשאנחנו נקננו על ידי מרוול, אנחנו לא סיימנו אותו, ואז זה היה target date שהם צריכים לסיים את זה ולא סיימנו אותו. לפי הערכות שלנו זה אמור להיות משהו כמו 20% חריגה. ובכן, בתפקיד הבא שלי כבר לא הייתי במרוול. למעשה מחלקה שלמה כמעט במלואה נמחקה עד כדי, אולי נשארו 2 מתוך 30, אוקיי? זאת אומרת, זה הופך להיות פתאום משמעותי הדברים האלה. אז כן, האיחורים האלה משחקים תפקיד. ממה בעצם נובעים כל מיני איחורים למיניהם? אז קודם כל יש קומפלקסיטי לא קטן בפרויקטים של היום. עכשיו, אני התחלתי בשנת 2000, זה לא היה עד כדי כך חמור אז, אבל היום פרויקט ממוצע בתחום חומרה, 5 מיליון גייטס, אוקיי? ויותר. 6 למעשה אני רואה פה, אוקיי? פרויקטים היום, בממוצע יש להם 2 פרוססורים אמבדד בתוך פרויקט, שגם זה פתאום הופך להיות לא טריוויאלי, כי זה כבר לא, אנחנו כותבים Logic Design, שמים אותו FPGA/ASIC, עובד לא עובד, פתאום יש לנו תוכנה שצריכה לרוץ אמבדד, והדבר הזה אמור לרוץ ביחד עם איזושהי חומרה, ואם זה FPGA ומעבד, אז יש לנו את הנושא של האינטראפטים, והתקשורת שביניהם,
רגיסטרים שצריכים לקשור נתונים שם וכולי. זה הופך להיות פתאום יותר מורכב. פתאום פרויקט שלנו הופך להיות מולטי-דיסציפלינרי, אוקיי? אנחנו צריכים להחזיק צוות שעושה embedded code, תוכנה, אנחנו צריכים להחזיק צוות חומרה, אנחנו צריכים להחזיק מישהו שיעשה דרייברים. זה הופך להיות מורכב. מולטי-דומיינס. כשאני התחלתי, היוניט שלי היה סינגל דומיין, אוקיי? אני קלוק אחד בכניסה, יוצא איזשהו ATM, נפלא, הכל טוב ויפה. למעשה היום כמעט ולא תמצאו צ'יפים שיש להם דומיין קלוק אחד בלבד, אוקיי? הממוצע פה כתוב לי יותר משלושה, אוקיי? זה היה 3.8, משהו כזה. מקווה שיותר מזה. גם הדבר הזה בעצם מעט אותנו בכל מיני צורות, כי פתאום כשאני מתחיל לעשות וריפיקציה, אני מגלה כל מיני בעיות שנגזרות מזה שיש לי יותר מקלוק אחד, אוקיי? דברים מסוימים נדגמים בקצב מסוים, ופתאום ה-race conditions האפשריים שלנו הם יכולים להיות יותר מורכבים ממה שזה היה כשהיה לנו סינגל קלוק. אז גם זה מוסיף לנו למורכבות של המערכות. הריספונס לאילוצים האלה, יש כל מיני דברים שדיזיין האוסס עשו כתוצאה מהדברים האלה. אני הולך להזכיר פה כמה מהם. המחקר עצמו של ווילסון זה איזה 80 סליידים של פאורפוינט. אם הייתי עובד בשביל ווילסון, הייתי עכשיו מראה לכם את כולם, היינו מתרגשים פה ונהנים עד מאוד. אני לא עובד בשביל ווילסון, אז אני הולך לעמוד רק על דברים מסוימים. דבר ראשון, יש ירידה משמעותית מאוד בכמות הקוד שנכתב from scratch בצוותי החומרה, אוקיי? זה נראה כאילו טבעי, נכון? אנחנו רוצים לעשות ריוז וכולי, זה ברור, יש לנו ריוז, אבל יש פה גם עוד עניין. יש יותר ויותר רכישות של קוד מבחוץ, אוקיי? ישנם בתי תכנון, אוקיי? שכל מה שהם עושים זה לכתוב IPs עבור חברות גדולות יותר. בשליפה אני יכול למשל לחשוב על אינומייז שעושה עבודה כרגע עבור אינטל, ויש עוד כל מיני חברות קטנות או בינוניות, שזה מה שהם עושות. הם עושות איזשהו, לוקחות איזשהו טסק ועושות אותו הכי מהר, הכי טוב שיהיה רק אפשר, בשביל מישהו גדול מאוד שעל פניו היה יכול להסתדר לבד. ובכן, כשאנחנו מגיעים למורכבות כזאת של פרויקטים, זה כבר לא כל כך טריוויאלי, אוקיי? נושא של שיטות וריפיקציה מתקדמות. עכשיו, יש איזשהו גידול מאוד מאוד גדול באיזושהי שיטה אחת, שאני אגב לא הולך למכור לכם אותה ספציפית, כי שוב, אני לא עובד באקסלרה, אוקיי? אבל בגדול יש איזושהי שיטה שנקראת UVM, Unified Verification Methodology, כרגע נמצאת בצמיחה, אז בין 2010 ל-2011 היא צמחה ב-20 ו... לא זוכר כבר כמה אחוז, אוקיי? זאת אומרת, יש לה צמיחה קבועה כזאת, והסיבה שזה קורה בגלל שהמערכות המורכבות שיש לנו היום בעצם בעולם הלוג'יק דיזיין, דורשות איזושהי רובסטיות בווריפיקציה. שומעים אותי ככה אגב? שומעים אותי? מישהו לא שומע אותי? כי אני לא... אנחנו מנסים לעשות ריפיקציה באמצעים שהם אולי מבחינת אבסטרקציה שלהם יותר גבוהים. אנחנו כבר לא רוצים לפעמים לעשות ריפיקציה לאיזושהי טרנזקציה ברמת ביט, אלא טרנזקשן לבל. במכה שלמה אני יכול להגיד בשורה אחת, שלח פקטה בגודל של whatever, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו הולכים את זה ליותר מורכב, יותר אבסטרקטי אולי, כדי להאיץ בעצם את נושא הסימולציה, וגם להספיק לכסות יותר אפשרויות, אוקיי? למלות את מטריצת הקאברג' שלנו אולי יותר טוב. גם נושא הפרוטוטייפים הפך להיות עם הזמן הרבה יותר משמעותי. פעם, לפני די הרבה זמן, כשאני שהתחלתי את הקריירה שלי, היינו עושים סימולציה לוגית, פונקציונלית, הכל נכון, שולחים לזה סינתזה, זה חוזר, כמובן זה לא עובד בפעם הראשונה, והשנייה השלישית לא עומד בסלאקינג, אבל באיזשהו שלב, הדבר הזה יוצא לאן שהוא, לפאק, וחוזר צ'יפ בחזרה, פתאום מדליקים אותו, מגלים שיש את מבחן הטוסטר, הוא לא עבר, היה לנו מקרה כזה, כן, הפעלנו אותו, זה הפך להיות טוסטר. אחרי זה, זה לקח המון זמן להבין מה לא עבד שם. היום תופס מאוד חזק הקטע של פרוטוטייפינג, אוקיי? כי למעשה הפרוטוטייפינג החומרתי על FPGA בורד או למשל די אמולציה בפלדיום או כל דרך אחרת מאפשר לי לא רק לבדוק פונקציונלית שהדבר שלי נכון, אלא גם לבדוק איזושהי רמת טיימינג, אוקיי? ובמקרה של פלדיומים למיניהם, למשל או FPGAים שכוללים בפנים embedded processor, אני יכול לבדוק לא רק את התכן החומרה שלי, אלא גם את התוכנה שאמורה לרוץ על גבי אותו הדיזיין, אוקיי? ולוודא שהדבר הזה עובד ברמת סבירה מבחינת הטיימינג. עכשיו, ברור שפרוטוטייפ שלי ו/או אמולטור שלי לא ירוץ בזמני ריצה כמו הדיזיין הסופי שלי, הוא לא מיועד לזה, אבל הוא נותן לי איזשהו סייניטי צ'ק. דמיינו אתכם רגע שאני עובד בחברת, לא אגיד לכם איפה, אבל אני עובד באיזושהי חברה, אוקיי? והאחריות שלי זה לעשות איזשהו פרויקט, לבנות איזשהו אלגוריתם, אני צריך לוודא שהדבר הזה הוא פיזיבילי מבחינת הטארגט הארדוור, אוקיי? בניתי אלגוריתם, עשיתי את מה שאני אראה לכם עוד מעט. מה יכול להיות יותר טוב מלשים את זה עכשיו אצלי בצוות על גבי FPGA ולוודא שהדבר הזה רץ לי ב, נגיד, 200 מגה הרץ ולא 2 מגה הרץ, אוקיי? אם זה רץ 2 מגה הרץ, אוקיי?
אוקיי, עשיתי משהו לא נכון בצורה משמעותית מאוד, אוקיי? ואני עושה את זה כבר בשלב זה, אני בכלל לא דרשתי משאבים של דיזיינרי חומרה בשביל הדבר הזה. טוב, נו. אוקיי, אז הדבר הזה הופך להיות מאוד משמעותי. בואו נדבר שנייה על נושא של verification. כשאני נמצא בוורפיקציה, איפה אני שורף את רוב הזמן שלי, אוקיי? בכלל, מה הולך שם בעולם הוורפיקציה? אז קודם כל, אלה מכם שחיים את הדבר הביליומיום, אתם מודעים לזה, לשאר אני אגיד, מעל 56% מהזמן של פרויקט כלשהו הולך לוורפיקציה. מי שלא עוסק בזה יומיום, זה נראה לו כאילו שיופי, יש דיזיינרים, on top of the line, אנשים הכי חזקים בחברה שלי, רצים. וריפיקציה זה סטודנטים, שנה ג' ד' ולס מתרבים בטכניון. אולי, אבל 56% מהמשאבים שלכם הולכים לוריפיקציה, ולכן הדבר הזה הופך להיות מאוד מאוד משמעותי, ואם אני יכול לקצת את זה, וכאילו 10%, זה יכול להיות מאוד משמעותי לפועד שלי. פה נגזר מזה. זה שבין 2007 ל-2010 היה גידול של 38% בכמות אנשי וריפיקציה פר יוניט של אנשי דיזיין. Okay? זאת אומרת, אם לאותו פרויקט היה דרוש, טוב, 7.8 אנשי דיזיין ו-4.8 אנשי וריפיקציה ב-2007, ב-2010, okay, וכרגע במצב הרבה יותר חמור, היה 8.8 אנשי דיזיין ו-7.5 אנשי וריפיקציה, והדבר הזה נמצא במימד עלייה. שוב, נושא וריפיקציה קריטי. איכשהו קצת לחסוך במשאבים האלה עבורכם, אוקיי? ואגב, את זה אתם לגמרי לא רואים, כי זה מחוץ לפוקוס לחלוטין, אבל מה שזה מראה שמרבית הזמן וריפיקציה הולך על דיבוק של אילוצי functional correctness וקלוקים, אוקיי? כאשר functional correctness הוא מגיע כמעט, לא, הוא חוצה את ה-60%. זאת אומרת, 60% מהזמן וריפיקציה זה תיקונים של functional. שזה מביא אותי לנושא של סימולציה, אוקיי? ככל שאתם תסימולצו יותר סנאריות, ככל שתסימולצו יותר קרוב לעולם החומרה, אתם תחסכו את המשאבים האלה אחרי זה. אוקיי, בואו נדבר שנייה על קצת יותר קרוב למה אני עומד פה. אוקיי, אז כשאני התחלתי את הקריירה שלי באי שם ובאזור השנות ה-90, הסטנדרט של העבודה שלנו, הפיתוח פלואו שלנו היה, היינו מקבלים קלסרים כאלה של ויזיואים ו-PDFים, אוקיי, ואז אנשי דיזיין כותבים את הדיזיין שלהם, אנחנו, אז הייתי איש וריפיקציה. אנשי וריפיקציה כותבים את סביבת הטריפיקציה, רפרנס דיזיין, באיזשהו שלב הדיזיינרים שולחים לנו, או בעצם שמים ברשת את מה שהם עשו, אנחנו עוטפים את זה בחום אהבה וסביבת וריפיקציה, מריצים סימולציה לילית, באים בבוקר, שום דבר לא עובד. אוקיי, ואז חצי יום אנחנו מחפשים מה לא עבד. אבל זה היה פחות או יותר הפלואו שלנו. זה בסדר, זה עבד אז, אוקיי? הבעיה, הצ'לנג' הלא קטן מהסיפור הזה זה קודם כל, יש איזשהו זמן שזה לוקח להבין מי בעצם תשאל שם, לפעמים זה היה הדיזיינר, לפעמים זה היה אנחנו, ויש פה עוד נושא. היה והאלגוריתם שלנו נערך להשתנות איפשהו בגלל שהוא לא עומד בדרישות כאלה ואחרות. נגיד שהאלגוריתם שלנו היה מבוסס על DSP, אוקיי? ובין לא איזשהו שבוע לשבוע החלטנו שאנחנו חייבים לצמצם את כמות הביטים שאנחנו שורפים שם על איזשהו פס מ-16 ל-13, אוקיי? זה בעצם היה מאלץ אותנו אז לעשות דיזיין מחדש, לא מחדש אבל לעשות לו עריכה, אוקיי? ולעשות בעצם וריפיקציה ולוודא שהדבר הזה עדיין עובד. זה סוג של צ'אלנג' שכן היה מבזבז לא מעט זמן. זה מין דיזיין ריוויוז למיניהם וכל הדברים האלה. זה בעיה, אוקיי? מה שקרה בעצם ב-90, בוא נגיד 90 עד 2000 בערך, אוקיי? זה עבר הלא רחוק כל כך, אני יודע כמה, אוקיי? בעצם התחילה עלייה מסיבית של שפות עיליות לתיאור המערכת, אוקיי? וזה אומר מטלאב, שהוא מתאר לנו את אלגוריתמי ה-DSP. היו חברות, נגיד אצלנו, זה התחילה, שהתחילו לעשות בפרל לא רק את הניתוח של וקטורים שיצאו מסימולטור כרגע, אלא ממש לכתוב בפרל סימולציה של מערכת שלי, הרפרנס דיזיין שהוא האינטראקטיבי. מודם התחיל לרוץ, במקביל למודם אמיתי, רץ איזשהו פרל סקריפט שעושה את אותו הדבר בדיוק. אוקיי, פשוט מן הסתם הוא לא בנוי לאותם הפרפורמנס, כי הוא לא אמור להיות, הוא אמור להיות רק רפרנס דיזיין, אוקיי? אז זה יכול להיות מטלה, פרלה, היו גם כל מיני, היו אצלנו חברים שכתבו את זה ב-C ועוד כל מיני דברים, אוקיי? באיזשהו שלב קצת יותר מאוחר על ה-System Verilog ועוד דברים אחרים. אבל זה התחיל, הדבר הזה התחיל, אוקיי? ואז הדבר הזה השתנה לכזה, הכתום בעצם זה מה שהתפסף. למעשה, Behavioral Simulation של מה שאני רוצה לעשות. Spec, Behavioral Simulation, Design, Verification. כאשר ה-Behavioral Simulation נתן לנו סוג של ערך גם בעולם הווריפיקציה. יכולתי להשתמש בחלקים מאותו ה-Behavioral כ-Reference Design ל-Verification שלי, אוקיי? הבעיה של הסיפור הזה זה ש... זה לא בעיה, זה יותר האתגר. שבזמן ש-Behavioral הוא מצוין כ-Behavioral, הוא לא תמיד נותן את הדעת לאילוצים של Bit ו-Cycle Accuracy, אוקיי? זאת
זאת אומרת, כשאני כותב למשל במטלאב, הדיפולט דאטה טייפ שלי הוא floating point numbers, אוקיי? או אינטג'רס אני יכול להשתמש. ואז מה קורה? נגיד שאני אכתב את האלגוריתם ורוצה לכתוב משהו שאמור להיות רפרנס דיזיין עבור אנשי החומרה שלי. מטלאב, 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 הכל דאבל, אוקיי, אני לארג' איתם, אני עושה את הכל באינטג'רס, אוקיי? אבל עכשיו, או שאני צריך לעשות כל הסקיילינג, אוקיי, כדי להתאים באמת לעולם הביטים של אנשי הדיזיין, או שאנשי וריפיקציה יצטרכו לקחת את הקוד שאני כתבתי במטלאב, להפוך אותו לביט אקיורט, אוקיי, ולנסות ליישר את הוקטורים שיוצאים מהדיזיין עם הוקטורים שיוצאים מהמטלאב שלי. גם פה יש איזשהו אילוץ, איזשהם קשיים, כי לא תמיד כולם הבינו את כולם באותה מידה, יכול להיות שיש איזושהי שגיאה מסוימת, ושוב, זה דיזיין ריוויוז, יושבים, אוכלים בורקסים, מעלים את אחוז השומן בגוף, ובסך הכל זה לא טוב לגבי אף אחד, כי אנחנו נגררים עם הפרויקט שלנו, אוקיי? אבל זה כבר היה מצב יותר טוב. Behavioral Simulation זה באמת עשה פלאות לעולם החומרה. מ-2000 עד היום, אוקיי? מה השתנה? קודם כל נכנס מאוד חזק הנושא של Beat Exact Simulation. שאם במקרה ותהיתם, אז כן, למטלאב יש מוצר שמיועד לדבר הזה ספציפית, שנקרא Fixed Point Designer, היו לו גם שמות אחרים לפני כן, פחות חשוב לעניין שלנו. כמעט הם לא היחידים של לעשות Beat Exact Simulation. אוקיי? אנחנו טובים בזה, אולי הכי טובים, אבל יש גם חברות אחרות, יש לנו מתחרים בדברים האלה. אני באמת לא מוכר לכם פה את הקונספט הזה. ה-Beat Exact Simulation בעצם הביא אותנו למצב שאנשי האלגוריתם יוכלו עכשיו לבנות לנו אלגוריתם שהוא Beat Exact, שהוא מתנהג ברמת ביט בודד, בדיוק כמו שאני רוצה שהחומרה שלי תתנהג. אם יש איזשהו אזור שבו יש לי 7 ביטים או 11 ביטים או 13 ביטים, זה מה שאמור להיות באלגוריתם שלי. הדבר הזה מועבר לבית משלבים הבאים, ועוד פעם זה משמש אותנו כרפרנס דיזיין וווריפיקציה ועוד כל מיני דברים. או שזה יכול לעבוד רפרנס דיזיין עבור הדיזיינרים, כי לעבוד רק על בסיס מסמך כתוב זה קצת קשה, כשיש לי מסמך ומטלאב של ביט אקזקט, יותר קל לי להבין מה רצו ממני, אוקיי? מצוין, עובד עד היום, ורוב החברות ברמה כזאת אחרת עושים את הדבר הזה, פעם במטלאב, פעם משהו אחר, לא חשוב כרגע, אבל עושים את זה, אוקיי? מה הצ'אלנג'? הדבר הזה הוא מצוין, ועדיין יש משהו שזה לא נותן לנו את הדעת, אוקיי? וזה הנושא של סייקל אקירוסי. כי בזמן שמתמטיקה שלנו, ברגע שהיא ביטה אקירותי על פניו נכונה, גם נושא של דיוק סייקלס משפיע על איך שהאלגוריתם שלי עובד. לדוגמה, נגיד שיש לי עכשיו איזשהו אלגוריתם שחלק מהם זה FFT, ו-FFT שלי בעולם אמיתי יש לו latency, אוקיי? בעולם המטלאב יש לי FFT, תוצאת FFT, זה לא באמת קורה בעולם אמיתי הרי, נכון? עכשיו, אם ה-FFT שלי עדיין לא הוציא תוצאה שהיא ולידית, אוקיי? אז למעשה את מי שה-FFT הזה מזין עדיין לא יכול לעשות עיבוד עם הדאטה כי הוא לא ולידי. כשהאלגוריתם שלי לא נותן את הדעת ל-Cycle Accuracy, למעשה מה שאני עושה באלגוריתם לא מה שיקרה בחומרה, החומרה תצטרך לעשות סוג של Alternation לאלגוריתם שלי, אוקיי? כי פתאום צריכים לתת את הדעת לנושא של ה-Validity ו-Latency בין רכיב לרכיב, אולי יש לי איזשהו Control Loops, אוקיי? נגיד שזה טלפון סלולרי ואני כדי לחסוך הספק רוצה לכבות חלקים ממנו כשהם לא בשימוש, אוקיי? להוריד את ה-Clock Enable ולהוריד את ההספק הדינמי שם, אוקיי? או סטטי או מה שלא יהיה. כשמטלאב לא נותן לזה את הדעת, והדבר הזה כן משפיע על אלגוריתמיקה, אני עלול להגיע למצב שאנשי החומרה יאלצו לחשוב על זה בלי שבעצם מישהו אחר עזר להם עם זה, אוקיי? אז מסתדרים, היום מסתדרים באיזושהי צורה, ברמה כזאת או אחרת, אבל שוב, יש פה איזשהו צ'אלנג' שיש לו משמעות, אוקיי? ואיפה אנחנו רוצים שאתם תהיו וחלקכם, לפחות שני פנים שאני מזהה פה כבר נמצאים שם, זה הנושא של Cycle Exact Simulation. זאת אומרת, לא רק שהוא behavioral, לא רק שהוא fixed point, הוא גם cycle exact. אם לצורך העניין ה-FFT שלי אמור לקחת 600 cycles מרגע שהדאטה נכנס עד שה-FFT שלו נמצא ביציאה, זה אמור להיות 600 cycles. אם יש לי אזור מסוים שמקבל clock enable שלו כתוצאה מאיזושהי פעולה שנעשתה מקום אחר לגמרי, זה חלק מהסימולציה שלי, אוקיי? אם יש לי block rams, אז יש לי read before write או שאולי לא, אולי זה לא היישום שאני רוצה לעשות. כל הדברים האלה נכנסים לתוך המשוואה שלי. אוקיי? על פניו העולם אידיאלי, אבל אני לא אשאיר את זה בלי צ'אלנג'. גם לזה יש קושי מסוים, והקושי הכי גדול בסיפור הזה זה למעשה שני קשיים הכי גדולים, ואנחנו נדבר על זה בהרחבה, טיפה יותר מאוחר. קושי ראשון, מי עושה את זה? אוקיי? אנשי האלגוריתמים באופן טבעי לא רוצים לכתוב ביט וסייקל אקירוסי. אוקיי? הם רגילים לזה שהכל בדאבל, או במקרה הגרוע באינטג'רס, ולמה להם לעבוד קשה? אוקיי? מצד שני, אנשי חומרה אומרים, תקשיב, זה חלק אלגוריתמי לגמרי. אנחנו צריכים עכשיו להרחיב את האלגוריתם, אז יש פה איזשהו קושי. אוקיי, אנחנו נדבר על זה.
דבר נוסף זה מי מש... הרי התהליך הזה של ביט וסייקל אקירוסי דורש כלים מסוימים. אז את מי אני מצייד בכלים האלה? האם אני נותן לאנשי אלגוריתם שלי אפשרות לדייזן בסייקל אקירט, בכלים כאלה או אחרים, אולי בסימולים או whatever, אוקיי? או שאולי אני מצייד את אנשי החומרה שלי בדרך לעשות סימולציות גבוהות יותר בסייקל אקירוסי, שזה אומר שאנשי החומרה שלי יהיה להם למשל גם מטלאב, אוקיי? או גם פייתון או R או whatever, אוקיי? כל אחד מהמתחרים שלנו, לא רלוונטי כרגע, אוקיי? וגם פה יש איזשהו משהו שצריך להחליט אותו. זה המצב שלנו היום, אוקיי? אז איך הדבר הזה? בואו נתחיל עם, עם הצ'לנג' הראשון. מי אחראי על הנושא הזה, אוקיי? אז התשובה היא, האמת שזה תלוי בכם, אוקיי? זה תלוי בכם, בחברה שלכם, בפלואוז שאתם עובדים בהם היום, ובכמות כוח האדם שיש לכם זמין, אוקיי? כי... טוב, בואו נתחיל עם זה שזה גם שאלה לאיזה רמה צריך לעשות לזה פירוט, אוקיי? אבל זה, אני אעשה את זה בסלייד הבא, זה פחות רלוונטי. מה אני עושה עם זה, אוקיי? מה אני אמור לעשות עם המודל הסופי שלי? האם זה אמור להיות משהו שאני הולך להשתמש בו רק כרפרנס דיזיין, לשלוח אותו לצוות החומרה שלי שנמצא בהונולולו, אוקיי? הם מסתכלים על זה, מריצים את זה ומשם כותבים את החומרה שלי, או שזה אמור להיות רפרנס דיזיין לטובת הווריפיקציה שלי. אולי אני רוצה לייצר ממנו משהו שיהפוך להיות קומפוננטה בווריפיקיישן פלואו שלי ב-UVM ועוד כל מיני, אוקיי? אז כתלות במה היוז שלי, בעצם אני גם קובע מה הרמה שאליה אני רוצה לפרט את זה, אוקיי? ועוד משהו שלא כתבתי שם, מה יחסי הכוחות אצלכם בחברה, אוקיי? אם יש לכם עכשיו צוות של 80 אנשי אלגוריתמים, ובן אדם, איש חומרה בודד שאמור לשרת את כל ה-80, באופן טבעי מבחינת המשאבים יותר קל לכם שאת הנושא הזה של ה-fix point ו-beat cycle accuracy יעשו אנשי אלגוריתמים, יש לכם שם יותר משאבים. אם המצב הוא שיש לכם שני אנשי אלגוריתמים, שני חבר'ה כאלה PhD שבאים פעם ב- וכולם מתפללים טוב שהם באו, כי זה משאב ייחודי מאוד לחברה שלכם, אוקיי? ויש לכם לעומת זאת איזה 80 אנשי חומרה שיושבים ורק מחכים שיתנו להם, אולי הם אלה שצריכים לעשות את ביטה סייקל אקרוסי. אז זה תלוי בכם. הקומון פרקטיס שאנחנו רואים ברוב החברות בארץ זה שאנשי האלגוריתמים עושים את ה-Behavioral ואת ה-Beat Accurate. הסייקל אקרוסי נעשה בשיתוף פעולה של אנשי החומרה ואו על ידי אנשי החומרה, אוקיי? במקרים בודדים, אנשי האלגוריתמים עושים גם את הסייקל אקרוסי, אוקיי? גם שם זה אילוצים מיוחדים כאלה. אבל זה הקומון, ככה, דינומינטור שאנחנו רואים בארץ לפחות. מה אתה אומר? בוודאי, בוודאי. בוודאי, בגלל זה אני אומר, זה חשוב ביותר. אז יש מקרים שבהם האלגוריתם הוא בנוי על זה שכן זה משפיע על, על בצורה קטסטרופלית זה משפיע על, על, על פרפורמנס, אין ברירה זה הולך לאלגוריתמים, אוקיי? ויש מקרים שבהם, וואלה, אני אעשה פילטר בצורה כזאת או אחרת ונותן לאיזשהו קלוק אנבל למישהו. או וואל, אתה יודע, לא נורא, ניתן את זה לאנשי חומרה, אבל בגדול, אנשי אלגוריתמים במקרים רבים, במיוחד במקרים כאלה, זה שלכם, אוקיי? כי בלי זה, זה פשוט לא יעבוד ברמת אלגוריתם. Elaboration degree, עד כמה אני רוצה לעשות אלבורציה? אז כמו שאמרתי, זה תלוי במה אני הולך לעשות עם זה, אוקיי? מה לבל האמינות או נאמנות שאני מצפה מהמודל שלי, אוקיי? כי אם המודל שלי הולך לשמש אותי לטובת, בסך הכל, Behavioral Specification על אנשי החומרה זה סיפור אחד. אם המודל שלי אמור להיות רפרנס דיזיין, הוא צריך להיות מדויק ברמות, אוקיי? כי הם הולכים להשוות את החומרה שהם יכתבו למודל שלי, אוקיי? זה משהו אחר לגמרי. וכמובן שיש פה גם את העניין של אולי אני בכלל לא מתכוון לקחת את הדיזיין שלי, את המודל הזה שעשיתי, ולייצר ממנו קוד, קוד אוטומטי, כמו שיורי דיבר פה לפניי, שרק אצלם זה במקרה של C, אבל אצלי בעולם החומרה זה עולם החומרה, אוקיי? ייתכן שחלק מהמודל שהולך לשמש אותי לפרודקט סופי שהולך למכור ללקוח שלנו, אוקיי? ויש פה כל מיני חברות נמצאות פה ובחדר השני, שהם כבר עושים מזה קוד מבצעי, אוקיי? דברים שהם טסים, ואף אחד שפגש את המוצר שלהם לא חזר להתלונן. כנראה זה עובד. ושוב, העניין הזה מין מעגל כזה, זה מין מעגל קסמים כזה שהכל תלוי בהכל, אוקיי? כי רמת האבולבורציה גם תלויה במי הולך לעשות אותה. אנשי דיזיין עושים אבולבורציה לרמה אחרת, אנשי אלגוריתמים לרמה אולי שהיא טיפה מעל זה, אוקיי? זה שוב תלוי אחד בשני. דבר אחרון, מה אני הולך לעשות עם המודל שלי ברגע שהוא מוכן? אז קודם כל אמרנו, יש לי סייקל אקירוסי וכולי שיכול לעבוד עבורי איזשהו ספציפיקיישן לאנשי החומרה, ואז הפלואו שלנו יהיה דומה למה שציירתי בסלייד הזה מצד ימין למטה, זאת אומרת, יש לי בכתום את ה-Cycle Accurate ו-Beat Cycle Accurate Modeling, אוקיי? כשעליו מסתכלים אנשי החומרה, הם בונים את הדיזיין שלהם ידנית, ושני הדברים לביחד הולכים ומשמשים אותנו לטובת וריפיקציה, אוקיי? מצוין, אבל
אין בזה יותר מדי חידוש. זה משהו שהוא פחות או יותר טבעי לנו. אופציה אחרת. אולי אני על מנת להפוך את הסימולציה שלי, את הווריפיקיישן שלי ליותר מהיר, אני מעוניין לעשות FPGA in the loop verification. זאת אומרת, את הדיזיין שאנשי הדיזיין כתבו, אני לא מריץ את זה עכשיו בסימולטור, ואני נגיד שעכשיו יש לי פה איזשהו משהו שהוא מנתח פקטות באינטרנט, אוקיי? ואני רוצה בשביל הבדיקה שלי לנתח עכשיו ג'יגה של דאטה, אוקיי? בסימולציה לוגית, במודל סים או whatever אתם משתמשים בו, זה יכול לקחת המון המון זמן, אוקיי? כשיש לי מודל שהוא מדויק יחסית, אני יכול לקחת, להשתמש בו כרפר, כמשהו שהוא מעטפת לדיזיין אמיתי, כל זה ביחד לשפוך לתוך FPGA board. ועל ידי כך למעשה להאיץ את הסימולציה שלי. כאשר אפשר גם עוד איזשהו added value. כשאני מריץ את זה ל-FPGA אמיתי, לא רק שאני בודק functional, אני בודק באיזושהי רמת sanity את הטיימינג שלי. אם האלגוריתם שלי, הדיזיין של הדיזיינרים, הוא קטסטרופלי, הדבר הזה פשוט לא יראות מספיק טוב. אז יש לי סוג של בדיקת אקסטרה מעבר ל-functional. System C, System Variable. כשיש לי מודל מפורט לרמת ביטים וסייקלים, אני יכול לייצר ממנו תוצר שיכול לשמש לי לשלבים הבאים. כמו למשל, אני יכול לייצר System C, או שאני יכול לייצר System Verilog, גם זה וגם זה יכול לשמש אותי בשיטות וריפיקציה כמו OVM, שזה Open Verification Methodology, ו-UVM, שזה Unified Verification Methodology, ולמעשה בכך אני אחסוך משאבים, אני לא צריך להשיג עוד אנשים שישבו ויכתבו את ה-System Verilog הזה. System Verilog זה שפה יחסית אליט, הרבה יותר נוחה לכתיבה מ-Verilog רגיל. NDET זה משאבים שלפעמים אין לי אותם, או שלצורך העניין הייתי מעדיף לשים אותם elsewhere, אוקיי? ברגע שיש לי את המודל, אני משתמש בו. ו-VHDL Verilog סופי, אוקיי? שזה אומר, אני יכול להשתמש בו לטובת פרוטוטייפ שלי, לצאת לשטח כבר עם פרוטוטייפ שלי, לחבר ל-FPGA board שלי אנטנה ולקלוט אותות רדאר, whatever, אוקיי? זה יכול להיות מוצר סופי, מוצר שאני מוכר ללקוח שלי. בחלק מהמקרים, הקוד שאנחנו מייצרים as is, מספיק טוב לשימושים מבצעיים. אני לא צוחק, זה אמיתי לגמרי, אוקיי? כבר ראינו מקרים, אפילו ב-image processing, שאנחנו מגיעים לקצבים של מאות מגה הרצים, זאת אומרת, בשינויים מינוריים כדי להתאים ל-FPGA או ASIC שלכם, הדבר הזה יכול להיות ברובו מבצעי, אוקיי? זה רלוונטי. כמו שאמרנו, גם נושא של reference design, אוקיי? ובחלק ממקרים אני יכול לייצר מהמודל שלי Verilog, לשלוח אותו כ-reference design, משהו שאפשר להסתכל עליו, דיזיין יכולים להסתכל עליו ולהגיד, אוקיי, זה מה שאתם צריכים לעשות, תעשו כזה, אבל עכשיו הכי טוב בעולם, optimized ל-ASIC, אוקיי? גם זאת אופציה קיימת. אז כל אחת מהאופציות האלה... בוודאי, בוודאי, בוודאי. נכון, נכון מה שאמרתי. נכון. שאני אגיד להם מי אתה ולמה אתה אומר את כל זה? לא. אוקיי. אבל בגדול, שוב, זה נושא של סניטי צ'ק מצוין, אוקיי? אתם יודעים פחות או יותר כבר בשלב הזה. מה הערך שלכם? אתם בכלל לא קשורים למציאות? או שאתם בכיוון? המהירויות, הכל. זאת אומרת, שוב, כמו שאמרתי, יש פה אנשים שעושים את זה היום. היום ואתמול. אוקיי. טוב. כשאין לי זמן, אני מדבר מהר. אז אם אתם מתחילים לפספס אותי, תגידו. קיצר, זה מצוין לכם. עכשיו, בדקה שנשארה לי, היופי בכל הסיפור הזה זה לא רק זה שבואו תעשו עכשיו את המידול סימולציה הזה ותקבלו את כל התוצרים. היופי הוא שבעצם אנחנו עושים המון המון ריוז למה שהיה מקודם. כיפה אנחנו התחלנו? Behavioral simulation. אוקיי, אם היה לי behavioral simulation, הקפיצה שלי לפיקס פוינט היא יחסית קטנה. עשיתי פיקס פוינט סימולציה, הקפיצה שלי אינקרימנטלית לסייקל אקירוסי, שוב, היא לא גדולה מדי. יש לי את זה, אני יכול לעשות א', ב', ג', ד', מה שאני רוצה, ריוז של אותם הדברים שהיו מקודם, אוקיי? ולכן בעצם יש פה איזשהו עניין שההשקעה היא לא נופל עכשיו עליי איזשהו תיק ואני לא יודע מה לעשות איתו, אלא הדבר הזה בצורה אינקרימנטלית תורם לכם יותר ויותר ככל שאתם מנצלים את זה יותר לדברים שזה טובים בהם, שזה טוב בהם. בחמש דקות שנשאר לי, 40 דקות של זינק. זה הולך להיות משעשע. דברים כלליים, מה הגדולה של זינק? היום יש גם מתחרים, אבל נגיד במקרה הזה זינק, All Programmable System on Chip, אוקיי? Okay? הגדולה של זינק שיש שם דואל קור, ARM קורטקס A9 או M9, אני לא זוכר אחד מאלה, אוקיי? ויש לנו FPGA Fabric. שניהם יושבים על אותו הצ'יפ ומחוברים על ידי איזשהו אינטרפייס גם, אוקיי? מצוין, זה נותן לי אפשרות לעשות סימולציות ואפילו מוצרים סופיים שהם... אני צריך לקחת מים. שהם בעצם מאפשרים לי לעשות סימולציות של סימולציות ומימושים של System on Chip. אלא מה? הדבר הזה עם כל הגדולות שלו, יש אתגר מסוים בלעבוד ולתכנן
לדבר הזה, אוקיי? דבר ראשון, ARM Cortex, אוקיי? ARM Cortex זה בעצם embedded processor. נכתב ב-C, יש flow חלק, הוא לא אגיד כולנו, אבל מי שצריך את זה בדרך כלל יודע איך כותבים C, איך הופכים, מקמפלים את זה ל-ARM וכו', איך אני בונה את הכל שם, הכל טוב ויפה. בונה דרייברים ל-embedded Linux שרץ על גבי ARM הזה, and so on and so forth. כל זה בעצם ידוע. אלא מה? אם עכשיו נסתכל את זה בדרך הפריזמה של צוות ה-embedded, צוות ה-embedded לרוב הוא לא יודע לעשות FPGA design, אוקיי? זה לא שהם לא טובים, פשוט זה לא תחום ההתמחות שלהם, לא בשביל זה משלמים להם הרבה מאוד כסף, אוקיי? דבר נוסף, יש פה עניין של החלטה מה ירוץ על ARM ומה ירוץ על FPGA, אוקיי? כי זה לא תמיד חלק. אז יורי היה פה לקודם אמר שמריצים את ה-FFT על גבי ה-FPGA. זה ברור, נכון? כי דברים כבדים לפעמים שהם מתמטיקלי אינטנסיים, אנחנו רוצים לשפוך ל-FPGA ועל ARM לתת דברים שהם יותר oriented לתוכנה. אבל לפעמים זה לא חד משמעי, אוקיי? אני לא אגיד לכם, היה לי כבר מקרה שראיתי לקוח שהם ניסו לשים על גבי FPGA אלגוריתם שהוא ריקורסיבי, אוקיי? זה לא הלך טוב, ריקורסיה ו-FPGA לא מסתדרים טוב. אז כאילו, יש דברים שצריך להחליט פה. בסוף הם הלכו ל-FPGA שכולל בתוכו איזשהו embedded processor ואז זה יסתדר, אבל זה לקח איזושהי קפיצת אמונה. FPGA, צוות FPGA יודע לכתוב HDL Verilog לרוב, הם יודעים את ה-workflow שקיים ל-FPGA, זאת אומרת סינתזה, place, map and route, לבדוק את כל התוצאות שלנו, לעשות אופטימיזציה ל-FPGA, ל-FPGA כל שלנו, ל-HDL Verilog, אוקיי, להוסיף pipelines and so on and so forth. אלא מה? בדיוק הבעיה הפוכה. צוות FPGA לרוב לא יודע לכתוב embedded C, הוא לא יודע לכתוב דרייברים לאובונטו שישב על גבי המוצר הסופי שלי, אוקיי? ולא תמיד ברור בפרויקט שלי איפה הבאונדרי, איפה זה נגמר ה-FPGA ואיפה מתחיל ה-ARM. דבר אחרון זה אינטרפייס, אוקיי? פה הצ'לנג' הוא קצת כזה אמורפי. בזינק יש שני אינטרפייסים אופייניים, אקסי ואקסי לייט. אני צריך לפעמים לבחור איזה מהם לבחור, אוקיי? כי אקסי הוא יותר קל להשתמש בו, אבל הוא יותר איטי, להפך אקסי לייט. אוקיי, אקסי הוא יותר מהיר, אבל יותר מסובך טיפה. אני צריך להחליט במה אני אשתמש, ולא תמיד אני יודע מראש, אוקיי? ואם אני אעשה פרוטוטייפ ואני אשים את זה על FPGA בורד אמיתי, על ARM, על זינק בורד, אולי אני אדע את זה עוד לפני שנצטרך להחליט את ההחלטות הסופיות, והצ'לנג' כתוב שם, אוקיי? דבר נוסף, בפלו הסטנדרטי, שני צוותים שונים, אני צריך לסיים, אה? שתי דקות, אני חורה, למי אני אוכל את הזמן? אוקיי, not a problem, נכון? אתם לא רוצים, קפה זה לא בריא, אוקיי? אנחנו יודעים את זה. בפלואו סטנדרטי, שני צוותים שונים עושים את הדברים האלה, סופטוור וחומרה, כן? שני צוותים שונים. כתוצאה מזה, מתי הם נפגשים? הם נפגשים רק בסוף. הטסט ואינטגרציה, אחרי שאלה עשו, אלה עשו, אינטגרציה, בום, לא עובד. אוקיי, או בום, עובד לא כמו שציפית, שזה הרבה יותר גרוע מלא עובד בכלל, כי לא עובד בכלל זה קל למצוא. לא עובד בחלק מהמקרים, או-הו, עכשיו זה מתחיל להיות משעשע. עובדים יום שישי בצהריים ומוצאי שבת. אוקיי? Thus, יש לנו בעיה מסוימת. איך אנחנו מטפלים בבעיה הזאת? אתם לא תאמינו, אבל הפתרון הוא model-based design, אוקיי? אני בטוח שזה בא לכם בהפתעה עכשיו. למה? כי בעצם model-based design כשיטה מאפשר לי בעצם לקחת את כל הפרויקט שלי מההתחלה, מה-system requirements, שבכלל סופקו לי על ידי מחלקת השיווק שלנו, שמכרה צ'יפ שעוד לא קיים, ללקוח הסופי ואמרה שתוך חודשיים זה מוכן, אוקיי? משם, עד לבעצם אותו הפרוטוטייפ שלי על גבי FPGA שמוודא לי, footprint, speed ושאר הדברים, כאשר זה כולל בפנים את המרכיב של התוכנה. במקרה גם, עכשיו אני כן שם את הכובע של איש סיסטמטיק שמוכר לכם פה משהו, לנו יש את ה-integrated workflow שעושה את שני הדברים עבורכם. אוקיי, זה סוג של וויזרד כזה, עם צ'ק מרקס שבוקח את המודל שלכם, מחלק אותו ל-FPGA ול-ARM, הוא לא אומר לכם איפה לשים את הבאונדרי, אתם מחליטים. אבל ברגע שהחלטתם, חלק של FPGA ילך אוטומטית ל-FPGA ויסונטז ל-FPGA, חלק ה-C הולך ל-C קומפיילר, מקומפל ל-C, ל-Binary Code ונטען לתוך ה... וואי, אוקיי, אני מסיים. מקומפל בעצם ונטען לתוך ה-ARM, ויותר מזה, אותו ה... וויזרד יודע גם לייצר דרייברים עבור ה-Embedded Linux, כדי ש-Embedded Linux ידע שבעצם, היי, עכשיו יש לך עוד פריפירל, וזה FPGA Fabric שלך. הרי לינוקס של עצמו, אני יכול להגדיר לו פריפירל, יש לך פרינטרים, יש לך מסך, אני לא יודע מה. FPGA Fabric הופך להיות סוג של פריפירל של לינוקס. זה עוד משאב שיכול לפנות אליו, יש לו memory space וכתובות ושאר הדברים, אוקיי? את כל זה אנחנו יודעים לעשות אוטומטית. וזה הופך להיות, היי, אני מתחיל לדבר יותר ויותר מהר, זה הופך להיות מין פלואו כזה, אוקיי, requirements, design שהוא משותף לכל הדברים, גם חומרה, גם תוכנה ביחד, אוקיי,
כאשר חלקים שאני הולך לשים על FPG, אני אשים אותם בביט וסייקל אקיורסי, אוקיי? כדי שזה כמה שיותר קרוב לאמת, כי זה משמשתי לאלף, בית, גימל, מה שדיברנו מקודם. חלקים של התוכנה לא מחייבים את אותה רמת הפירוט, כי תוכנה מעניין אותה ביט אקיורסי, פחות מעניין אותה סייקל אקיורסי, אוקיי? בתוכנה. כי יש לי שם, לא יודע מה, פוינטר, אינסטרקטורים, כן, כן. אוקיי. User Defined Partitioning, אתם כיוזר מגדירים את זה. אימפלמנטציה, CNS אוטומטית, חומרה נעשית אוטומטית. ומה שהכי חשוב, האינטגרציה נעשית אוטומטית. אוקיי, זאת אומרת, אנחנו נותנים לכם את הפרוטוטייפ הזה כמעט עד ל... אוקיי, והדבר הזה בעצם יאפשר לי so-called continuous verification. זאת אומרת, בין ה-requirements ל-design, יש לי וריפיקציה, ביוויראלית וביט אקיורסית. בין ה-design ל-implementציה, יש לי וריפיקציה, שוב, זה חלק, ואז בין זה לבין הפרוטוטייפ יש לנו וריפיקציה. Flow, איך זה נראה? Design, אני מיד... תעזבו, זה מצוין, פשוט תגידו אחרי זה ואנחנו נשלח לכם את הדבר הזה במייל, אוקיי? כי יש פה המון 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 דברים לקרוא ולעיין. האדוויזור עצמו נראה כך, אתם לא רואים את זה כי זה לא בפוקוס, אבל זה נראה כזה כמו ממש בוליטים כאלה, 1, 2, 3, 4, 5, והוא רץ כמו וויזרד אחד אחרי השני, כל שלב שבו הוא נכשל או יש איזושהי בעיה, אתם מקבלים הודעת שגיאה. הוורנינג אומר לכם מה לעשות עם זה. היה וזה עבר, זה ממשיך, ממשיך, ממשיך. החלק התחתון שאתם רואים, לא, אתם לא רואים עליו את הסימן הירוק הזה, אוקיי? החלק הזה זה בעצם actual programming of the device. אתה עושה קליק, הוא מתכנן את הדיווייס, אני מוכן לעבוד בפרוטוטייפ. אני בדרך כלל עושה את זה עם כבל אית'רנט מהלפטופ שלי, כמובן שזה יכול לעבוד עם סרבר שלכם או whatever, אוקיי? זה עובד נחמד. זה הריפורט שאתם מקבלים, וככה נראה המודל שלי אחרי שהוא סיים, כשהוא מוכן לייצר דרייבר ללינוקס ולסגור את הלופ הזה עם אית'רנט.